ברוכים הבאים לעוד ולוג של מאיה בן זקן, והיום אני עושה סדרה שנקרא איך התחלתי את היום שלי. אז לפני שאנחנו מתחילים את הסדרה והפרק, אז אל תשכחו גם לסרוק את הברקוד. יש לכם ברקוד כדי להצטרף לערוץ הוואטסאפ שלי, אז יש לכם ברקוד ותסרקו. אז יאללה, בואו נתחיל כבר את הוולוג והסרטון. בוקר טוב מאיה, עד כמה? בוקר טוב לכולכם. השעה עכשיו 7 בבוקר. אז איך התחלתי את היום שלי? עוד מעט אני צריכה להתארגן לבית ספר. זה הארון שלי, עכשיו אני בוחרת בגדים לבית ספר. טוב, אז הנה התלבשתי ועכשיו אני עושה טיפוח לפנים. טוב, אחרי שהתאפרתי ושמתי טיפוח לפנים ושמתי אודם, ועכשיו בואו נסתרק. אחרי שהסתרקתי בשיער ואז אספתי, ועכשיו אני מוכנה לבית ספר. עכשיו אני פה בבית ספר, וכן, החברים שלי הגיעו והם משחקים שם בכדורגל, ועכשיו עוד מעט אני צריכה ללכת לכיתה וללמוד, ואז אני אהיה בהפסקה בצהריים שאני אהיה בהפסקה. טוב, עכשיו אני בהפסקה אחרי לימודים ומשהו כזה, אחרי שהיה לימוד והיה לי איחוד כיתות עם הלימודים שלי מהכיתה, אז אני אראה לכם. טוב, אז אני פה בהפסקה אחרי הלימודים, בגלל שהיה לי איחוד כיתות גם עם שתי הכיתות נועם, זה גם ח' 22 וח' 2. כן, אז עכשיו אני לא אראה לכם את כל הארוחות, אבל מה שכן, אני אגיד לכם מה אכלתי בארוחת בוקר. אז אכלתי לחם עם גבינה של חלבון כזה, של גבינה ובריא ולחם גבינה. אז כן, עוד מעט אני אספר לכם מה אכלתי ארוחת צהריים, ועכשיו עוד מעט אני בבית ולמקום הזה. טוב, חזרתי הביתה אחרי הבית ספר והלימודים, אבל לא רק משהו דבר כזה, כי רק רציתי להגיד שאני בסוף מה שהיה לי ביום שלי, שהיה לי לימודים ואז היה לי הפסקה ופשוט היה לי תקופת המבחנים, ועכשיו גם קיבלתי ציון, זה 88, ממש בעשה, אבל קיבלתי ציון, אבל אמרו לי שזה טוב, אז אני לא יודעת מה אני אעשה עכשיו. אני אחליף פיג'מה, נחזור אליכם שאם אני מחליפה פיג'מה. טוב,
טוב, אז החלפתי את הפיג'מה שלי. אז כן, אז אם אהבתם שאני אעשה את הפרק של איך התחלתי את היום שלי, אז אם אתם רוצים פרק 2 של איך התחלתי את היום שלי, אז אל תשכחו להירשם למנוי, תלחצו על פעמון, הסרטון צריך להגיע ל1,000 לייקים. עד כאן סרטון שלי, אני מאיה בעוד סרטון אדיר ביוטיוב.